יום חדש במרכז היום. התחלנו. שלום. אני שמח כל בוקר לבוא לפה. איזה כיף לפתוח בוקר עם מצלמות. זה מאוד כיף להגיע לכאן. יש פה הרבה למידה, הרבה דברים חדשים. יש פה צוות מאוד מסור ואוהב. מאוד אכפת לו מהחבר'ה. עיקר הקושי שהתמודדנו איתו מאז שהקמנו את המקום זה המוטיבציה והאקטיביות. ככל שהם מתנסים בהתנסויות שהם חווים אותם ככישלון או שהם לא מצליחים לבצע, אז הם נהיים פסיביים. הם לומדים שעדיף לקרוא לעזרה, עדיף לא לבצע או לא לנסות. ונכנסים לתוך המקום הזה של חוסר יוזמה, לא לקחת החלטות בשביל עצמם, חוסר מוטיבציה לחקור, להתקדם, להוציא אותם מהמקום הזה, זה האתגר הגדול. המקום הזה קידם אותי, יש בו מלא תוכניות, יש בו הכשרה. אני ממש אוהב את הפעילויות פה. קודם כל תורם לי המון ידע, גם ממלא לי את היום. אין לי שום חוג בבית, פה נמצאים כל החוגים. כמובן רוב הפעילויות שיש, אנחנו רצינו. בבית אין לי את החברה, ופה יש לי הרבה חברה. פה אני לא מרגיש שאני לבד. וגם החברים עוזרים לי בדברים. פה עומדים בקבוצות, אתה יכול ללמוד מהחברים האחרים של הקבוצה ולעזר ביכולות חזקות שיש להם. כשהם בטיפול ביחד, זה עושה להם יותר מוטיבציה ולעשות דברים חדשים. אם אחד עשה, השני ירצה, אני רוצה לעשות כמו מה שהוא עשה. יש פה הרבה גם דברים שאף אחד מאיתנו לא חשב על זה. השאיפה שזה יהיה מרכז פתוח. חלק מהימים הולכים ללימודים, חלק מהימים הולכים לאיזה מרכז ספורט, שחלק כאן יוצאים ושותפים בעוד קהילות. לראות ולהיראות, כדי לראות את העולם שסביבנו, כדי שהעולם סביבנו יראה אותנו. אנחנו כחברה צריכים ללמוד להכיל מישהו שנראה אחרת או נשמע אחרת. יש כאן הרבה רצון מצד החנויות מסביב כן לבוא לקראת. למשל קופיקס התקינו בחוץ לחצן. בואי יניבי, אתה מגיע לפעמון. תודה. מה המצב גבר? קדימה מתרכז בפעילות עצמאית. בבית מוותרים לי, ופה אני צריכה לעשות לבד. ההורים שלי רגילים לטפל בי, אבל לאט לאט הם הבינו שיש לי אישיות משלי, רצונות משלי, שאיפות משלי, אבל מדי פעם אני צריכה להזכיר להם את זה. ביטנם, אני הייתי בן אדם תוקפני. במרכז הזה עזר לי טיפה לשנות את ההתנהגות שלי. צעד קדימה תרם הרבה. רואים שינוי מאוד משמעותי אצלי, גם אמא אומרת את זה. יש התקדמות ביכולות שלי. אני אוכל לבד, אני יותר אחראי על עצמי, יותר מקבל משימות. צעד קדימה נתן לי להבין שבעצם אני כבר אישיות בוגרת, ואפילו להיות עצמאי במחשבה ונחשוב להיות עצמאי. אחד הדברים שמייחדים את המרכז שלנו זה שהחבר'ה עצמם קובעים לעצמם את המטרות. אנשי הצוות לא אומרים להם מה לבחור, ההורים לא אומרים להם מה לבחור. הם באמת עוברים את כל התהליך הזה של מודעות, מה אני רוצה להשיג במסגרת היכולות שלי וקצת לאתגר. מה שעושה אותי שמח שיש לי מטרה בחיים ואני מצליח, כמו לקבל קולנוע. אני לומד קולנוע באוניברסיטה העברית. מה חסר? שיהיה בניין יותר גדול,
חצר. ברפאלי, קצת שתבוא לבקר אותנו, לא יזיק. אני בוחרת לחיות את כל האמת שבי, לצחוק בקול ולממש, לאהוב את מה שיש. אני לוקחת את הזמן, משחררת כל בלגן, גם אם נגמר, גם אם נשבר, אני קיימת. עכשיו עשי לך שקט.